לגדול בידיים טובות. שלום, קוראים לי מולי, והכל היה די רגיל בחיים שלי, עד שיום אחד בחצר שלי נחתה חללית. ואני הגעתי, צומי, חבר שבא לבקר מכוכב אחר. מתחילים? מתחילים! עוד יום נהדר התחיל במטבח, פתאום משמיים איזה בום, איזה טרח, אצלי בחצר מכוכב אחר, חייזר די נחמד שבא לבקר. ומאז צומי שואל ומולי מסביר, צומי הופך ומולי מחזיר, צומי ומולי צמד מוצלח. קישואים, גזר, פטרוזיליה, הכי חשוב, טיפ טיפונת מלח. צומי, תראה מה עשית. מרק? אני עשיתי מרק? אני חשבתי שאתה עשית את זה. טוב, נו, לא משנה. אני אכין סיר מרק חדש. מולי, אני מצטער. לא נורא. אתה מבין, צומי, העניין בבישול הוא הדיוק של המרכיבים. במרק הזה אנחנו שמים קישואים, גזר, פטרוזיליה, והכי הכי חשוב, טיפ טיפונת מלח. אוי, צומי, דודה ציפי הגיעה. תלך להגיד לה שלום, אני בינתיים אכין עוד סיר חדש של מרק. חלק קלות וטעמתות. אל תדאג, מולי. אני בטוח שעכשיו אתה תשים את המלח בדיוק בכמות הדרושה. דודה ציפי! דודה ציפי, מה יש לך ביד? ציור שציירתי. שלושה ימים אני עובדת על הציור הזה, וסוף סוף מוכן. הייתי חייבת להראות לכם אותו. דודה ציפי, אני בחיים שלי לא ראיתי משהו כל כך יפה. צומי, זה לא הציור. דדום! גם חמוד. וואו, דודה ציפי, איזה ציור משגע. זה ממש יצירת אומנות, אה, צומי? כן, ממש, ממש מה שהוא אמר. אומנות? אתה יודע מה זה אומנות? ברור שאני יודע מה זה אומנות. קלה קלות וטעמתות, קלות קלה וטעמתה. מי לא יודע מה זה אומנות? מה זה אומנות? אומנות. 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 אני יודע, זה כשאתה מגיע למסעדה, ואז מביאים לך כזה דף, ואומרים לך אומנות כאלה, אומנות כאלה. כן. אומנות זה הדף הזה שאתה מקבל במסעדה. אומנות כאלה, אומנות כאלה. דודה ציפי, איזה מנה את רוצה? צומי. מול יכין לך. צומי, אם אתה לא יודע משהו, פשוט תשאל. כדאי לשאול חבר. אז מה זה אומנות? אין לי מושג בכלל. יש לך אותי, איך תדע אם לא תשאל? מה זה? זאת אומנות, פרפו! תודה. אז מה זה אומנות? טוב ששאלת, אוזניים אליי. אומנות זו יצירה שאתה משקיע בה מאמץ וכישרון, והיא גורמת הנאה לכל מי שמביט בה. כמו ציור שציירת או פסל, אפילו שיר שכתבת. וואו, אני ממש אוהב אומנות. לא, צומי, בציור מסתכלים, לא נוגעים. אבל אני ממש אוהב אותו, אני רוצה לחבק אותו. לא, לא מחבקים, ציור, אתה לא מחבק כל דבר שנראה לך יפה. שים לב, אוי, עכשיו כשאני מסתכלת, רגע, זה נראה כאילו חסר לי משהו. טוב, אני הולכת להביא כמה צבעים כי אני רוצה להוסיף פה משהו. אתם שומרים על הציור טוב טוב? כן. סומכת עליכם. הויו. הויו. אל תדאגי, דודה ציפי, אנחנו נשמור לך על הציור. צומי, מה אתה עושה? אני שם לו רצועה כדי שהוא לא יברח. צומי, ציורים לא יכולים לברוח. אנחנו פשוט צריכים לשמור שלא יקרה לו שום דבר. אתה צודק. זהו, עכשיו הוא לא יקבל מכת שמש. צומי, ציורים לא יכולים לקבל מכת שמש. המרק מוכן, בוא נלך לאכול אותו. איזה כיף! אוי ואבוי. וואו,
לא קרה כלום. מזל. רק נרים ככה בזהירות את הציור. אני אעזור לך. אוי ואבוי, צומי, הצבע על הציור היה טרי, הוא עבר לי לידיים. מה נעשה? אוי ואבוי, מולי, הצבע של הציור עבר לך לפנים. חייבים להחזיר את הצבע לציור. צומי, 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 די. אני נראה לך כמו מכחול? לא, אתה נראה לי יותר כמו ציור. טוב, חייבים למצוא דרך לייבש את הציור לפני שהצבעים ימרחו פה לכל הכיוונים, עוד מעט עוד הציפי תחזור. יש לי רעיון. גם לי? צומי, צומי, לא, זה הורס את הציור, תן לי, תן לי. אוי לא, הרוח, היא מדביקה את כל המלצות הציור. מה זה? זה לא עוצר. איך מחבים את זה? אוי, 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 תעצור, תעצור. צומי, תביט בציור, הוא הרוס לגמרי, עוד מעט דודה ציפי תבוא, מה נגיד לה? אני לא יודע. טוב, אין ברירה, נגיד לה את האמת, אנחנו הרסנו את הציור. אבל היא תיחס, אולי פשוט נמציא סיפור שהגיעה מפלצת ירוקה וענקית והרסה לה את הציור. צומי, מפלצת ירוקה וענקית, דודה ציפי בחיים לא תאמין לזה. אתה צודק, מפלצת כתומה וענקית. צומי, אנחנו לא יכולים לשקר, אין מה לעשות, צריכים להיות אחראים ולהגיד את כל האמת. או שלא? אוף, איזו התלבטות. כן, איזו התלבטות. מולי? מה זו התלבטות? התלבטות זה כשאתה צריך לבחור בין שתי אפשרויות ואתה לא מצליח להחליט מה מהן יותר טובה. נכון. אתה יודע, מולי, אצלנו בכוכב שלי בטוקטוק, מי שמתלבט לא יכול להזיז את הידיים. מולי, אני לא מצליח להזיז את הידיים. מה? למה? אמרתי לך שאצלנו בטוקטוק בכוכב שלי, מי שמתלבט לא יכול להזיז את הידיים. אתה יכול לגרד לי באף? צומי, אין לנו זמן לבזבז עכשיו. עוד מעט דודה ציפי תבוא, מה נגיד לה? אני לא יודע. טוב, לפחות ננקה פה קצת עד שהיא תבוא. הנה, צומי, תפוס את זה. כמעט פגע במרק. יוהו! יוהו! סליחה שלקח לי זמן. מה, הכל בסדר? כן. לא הבנתי, קרה משהו? לא. לא הבנתי, מישהו יכול להסביר לי בבקשה? לא. בהצבעה. מולי! דודה ציפי, מה שקרה זה שניסינו לשמור לך על הציור, אבל ככה, בלי כוונה. הרשנו אותו. אבל זה ממש לא היה בכוונה, אנחנו עשינו הכל כדי לשמור לך על הציור. אני לקחתי רצועה, מולי הביא מאוורר, אפילו אנחנו... צומי! מה? אתה מזיז את הידיים. נכון, אני מזיז את הידיים, אבל איך זה? כי הפסקת להתלבט, החלטת לספר לדודה ציפי את האמת. נכון, אני כבר לא מתלבט. אני לא מאמינה! סליחה, דודה ציפי. סליחה שהרסנו לך אותו. הרסתם? מה פתאום הרסתם? תראו מה זה. אוי, זה משגע! מי צריך את הצבעים האלה בכלל? זה פגע במרק. נכון שבדרך כלל אסור לגעת בציור בלי לבקש, אבל ממש במקרה זה יצא כל כך יפה! תראו את התנועה של הנוצות עם הצבעים. הזרימה נותנת פה חום אנושי. אני מסתכלת ואני פשוט לא מאמינה. איך אני מודה לכם על זה? באמת, לא צריך להודות, דודה ציפי, זה היה ממש קל. תראי, מה שעשינו זה בסך הכל, את יודעת, אני חייב להגיד שאת הנוצות אני הבאתי. אני הבאתי את הקרית מולי. אני לא מאמין, לחשוב שכמעט הרסנו לך את הציור. אני עשיתי את עוד פרקים של מולי וצומי, הרשמו לערוץ היוטיוב של הופ, ותוכלו לפגוש אותנו ועוד המון חברים מהופ. פשוט לחצו כאן, קלי קלות בטעם תות. להתראות!